Akkor is rólam jósan nem sem. Rád Aki. Oké, csalatszik. התא-קולי החדש של רדיו צפון ללא הפסקה 1-900-54-1045 וגם בהוט מיוזיק ערוץ 87 צפון ללא הפסקה גלי צהל אונליין glz.co.il למי שלא הספיק ברדיו glz.co.il גלי צהל אונליין גלגלגלגלצ שיר השבוע גלגלצ אימנואל ובן והיום עם מאיה בנגל ורועי ווסט כל ערב 5 עד 6 ב-103 FM את אמורה אימא להיות שם לצידה אלון גל כל שישי 8 עד 10 בבוקר ב-103 FM רדיו ירושלים תדליק תדלק רדיו ירושלים, תדליק, תדלק. תדלק. שתיקת הכבישים. קר בחוץ, ירושלים קפואה. לילה טוב. הדיסקוטק אחד המצעד הרשמי של ישראל כל יום חמישי בשתיים עם עומרי רונן והגרסה המלאה בכל יום שבת בתשע בערב עם הדר מרקס בגלגלץ גלגלץ מציגה הופעת החודש הפייטים מסנברים הפלטפורמות גבוהות והדיסקו חוזר הדורבנים במופע בכורה מיוחד יום רביעי 22:00 במודר הזאפה בתל אביב ובשידור חי בגלגלץ גלגלץ בגלל הדיסקו ספיישל ג'ימי הנדריקס במלאת 40 שנה לאלבום הבכורה בואו ללמוד גיטרה מהמאסטר המדריך המתחיל לג'ימי הנדריקס עם אסף צ'רנילס מוצא שבת בחצות בגלגלץ צפון ללא הפסקה מיד אחרי החדשות נתן זהבי שעה שנייה